בוא נשב על ארמון. טוב, אז חבר'ה, היום אנחנו נעשה סרטון של פורטנייט. פורטנייט. יופי, היום אנחנו נעשה רנק רגיל. אנחנו מנסים להגיע לרנק הזה של כמו אליט שהיה, אני זוכרת את האליט. כמו אליט שהיה רק לא יודע איך קוראים לזה. כן, גם אז אני. לזה אנחנו מנסים להגיע. זו המטרה שלי. ואם לא ראיתם בסרטונים, יש לי הגרלה על או גיפט נסתר או שאתם משחקים איתנו משחק גיפט, כאילו שאתם לא יודעים, רק ב-200 עוקבים את ההגרלה, או שאתם משחקים איתנו משחק ואנחנו מאשרים אתכם בחברים. כן, פעם קודמת לא היה, עזבו. טוב, יאללה חבר'ה, אנחנו נתחיל ברנק רגיל. בינתיים תפרגנו בלייק וסאב וזה. דניאל, יש לי משהו כדאי לך להגרלה. שנייה חבר'ה. דניאל. טוב, יאללה חבר'ה, אנחנו נתחיל. בינתיים שימו לייק, סאב, כל השטויות האלה. יאללה, בינתיים בואו נחכה עד שזה יתחיל. לכו תירשמו לערוץ גם שלו, קוראים לו, תגיד אתה אביאל? אביאל WGG באנגלית. באנגלית ה-GG, WGG, ובעברית האביאל. לא. לא. גם אביאל באנגלית. הכל. הכל באנגלית. אז לכו תירשמו אליו. ואם אתם רוצים, כמו שאמרתי, את ההגרלה, אז אתם צריכים 200 עוקבים. יאללה, אנחנו נתחיל את הרנק. וזהו. יאללה. למה לא עובד לנו? כי זה טוען, זה מחפש... נכון, זה מחפש. טוב, יאללה חבר'ה. אני גם לא יודע למה כזה הרבה זמן. בסדר, קרה לי דברים של 5 דקות, אז בסדר. טוב, אנחנו נחזור אליכם. לא, עזבו. לא משנה. כן. יאללה חבר'ה. זה מתחיל. אנחנו רוצים לנצח. אם אנחנו פחות מטופ 10, אתם נותנים לייק, סאב, ומגיעים תוך שבוע ל-200 סאבים, ויהיה הגרלה. יאללה חבר'ה. זה שאני צריך. תגיד להם שזה זה. שנייה חבר'ה. זה גם, חבר'ה, זה גם ממש שווה בשבילכם, כאילו זה גיפט נסתר, זה מ-500 V-Bucks ומעלה, אין, אני לא יכול לתת לכם 200, 300, זה מגיפט 500 ומעלה, אתם לא יכולים להגיד לי כאילו מה להביא לכם. אני בוחר מה להביא לכם ואני מביא. זה מ-500 ומעלה V-Bucks, וכן. אני פשוט רוצה שתגיעו ל-200 עוקבים, זה לא עניין שלי, זה עניין שלכם. אתם מחליטים על זה? יאללה. אני רוצה שיהיה לסרטון הזה לפחות 30 צפיות ו-15 לייקים. יאללה. בואו נתחיל. איפה דניאל? פה בתחנת רכבת. יאללה, תראה. מה, אתה אוהב את המקום הזה? חצי, אני אוהב את התחנה, אבל כאילו אני אוהב גם את הלוט שיש שם, ויש שם מלא אנשים שנוחתים שם. יאללה חבר'ה, אנחנו חייבים לעלות. נוחתים פה מלא או שרק נוחתים פה ליד? נוחתים פה מלא, תסתכל. חבר'ה, אנחנו נעשה סדרה על זה, יש גם בערוץ של חבר שלי עוד סרטון שהוא שלח לי, אני אעלה את זה איפשהו. אביאל, בוא אביאל. תעלה. אביאל! 17 לבן. ישראל, באמת? נו, תרסס לא, לו. מה אתה קורא? אין לי היה, יש לי פעם.
אותם. חכה לי פה. סבבה. פורץ אותנו. רודף. לא, הוא בלי נשקים. הוא כן. הוא לא. לא, הוא לא. הוא עכשיו אם כן. הוא הרגע לקח אחד. מת? טוב. יאללה חבר'ה, אנחנו מתקדמים. וואו, הוא לקח פעם. הוא היה יכול להרוג את שתינו תוך 5 שניות. כן, הוא לקח לא, פעם. גם לך היה. כן, הוא לקח פעם. לקח. אבל גם לי יש. כן. אתה רוצה פאמפ ירוק? לא, יש לי אפור, אבל בסדר. יאללה, בוא. קח אותה, קח את הפאמפ שלך. יש לי אחד כזה, בגלל זה אני שואל אם אתה רוצה ירוק. רק רנדי. כן. יו. שומע? תחבא מאחורי העץ, קבל. 3-2-1 פורצים. מה? לקח את הרכב. אני לא מאמין. זה שיא החוצפה. עמדו! שמתי לב. אוי חבר'ה, אני מפחד להפסיד את זה. למה? בשיא ההתרגשות. מה? למה הפאמפ שלי הפך לאיה? מת? טוב? מת? ענק. עוד אחד. עוד אחד. הוא פרץ אותך, הוא למעלה. לא. עכשיו הוא לא. הוא בנה בוקס. ראיתי. פיאל! איך אתה מת לי ככה? איך? טוב, יאללה, חבר'ה, משחק אחד אנחנו נעשה פה. לא רוצים סרטון ארוך, נראה לי נעשה פה 2 משחקים. אני מכוון לגולד 2, לא יודע, אולי לגולד 1 אני מכוון פה. אני כאילו מגיע. יאללה. למה? איזה רנק אתה? סילבר 3. כמה אחוז? 80 ומשהו. אז יכול להיות שיהיה פה גולד. יאללה חבר'ה, אנחנו בינתיים נתחיל משחק. יאללה, אנחנו רוצים בכל המשחקים שיהיה לפחות טופ 10. יאללה חבר'ה, גם יש לי ערוץ טיק טוק למי שלא יודע. קוראים לי דניאל. כאילו, תרשמו דניאל באנגלית, ואז ימצא לכם דניאל, מקף תחתון, תורג'מן זה ימצא לכם, ואז תיכנסו ושימו עוקב, אני ב1000 ומשהו. יאללה. אבל איך מה תתענה? רגע, דניאל, בעצם איך קוראים לערוץ שלך? ביוטיוב? דניאל קינג עם כתר, רווח כתר, וזהו, כן, וזהו. רגע, אני רשם. וואו. ואתם יודעים מה הגרלה? זה מי שרושם... באנגלית? כן, באנגלית. זה מי שרושם אחרון, כאילו מי שרושם, תרשמו סתם חרבושים בתגובות. איך דניאל קינג? כן. תרשמו סתם חרבושים בתגובות, אבל לא להספים עכשיו, כדי... ואז אני מגלגל בתגובות, עוצר על מישהו והוא זכה. תרשום לי בפרטיח איזה איך... או בטיקטוק אם הוא רוצה. איך, כאילו, איך קוראים לו? יאללה, אביאל. איפה אנחנו? אין, שלח לי קישור, זה לא מצא לי. איפה נוחים? כן. איפה נוחים? תבחר מקום. רק לא תחנת רכבת. לא. האמת, בא לי עכשיו בפוקס. פוקסי. איך שלא קוראים לזה. בוא נראה. חנות פוקס. פוקסי. אני לא רואה אותה. פוקסי. אני קורא למקום הזה פוקסי פוקס. לא. פוקסי דאג'ה. משהו כזה. אין לי שם אצבע. אבל אני נוחת פה, איפה אתה נוחת? אני אוחד פה בבניין הזה, בבית. בצד השני? בבית הקטין? הוא אחלה בית, יש פה מנהרה.
דווקא במנהרה הזאת אין כלום. אימא לאבל. די, נו! מת? בוא אליי, בוא אליי. מה אתה רציני? זה מוריד פול דמג'? נו. רציתי איתך שלא ידעתי. גרוע אתה. לא ידעתי. אוי, אתה אחד הגרועים, אני לא צוחק. מה הקשר לא ידעת? אבל תקפוץ למים. נו, קפצתי. לא, קפצת לאיפה שהנחל. כי חשבתי שזה לא מוריד. אז היית מתגלת של הנחל. למה לקפוץ כדור תותח על זה? לא צוחק. יאללה, משחק אחרון, חבר'ה. בואו ננסה לקחת פה ווין עם האבי אל הבוט הזה. אסביר להם למה. כי הוא בוט. סתם, כי הוא שחקן חדש במחשב. אבל הוא בוט. אבל הוא משחק בסוני כל הזמן. כי הוא בוט. סתם. איפה ברו? וואו. נראה לי שומעים אותי יותר טוב מהפעם הקודמת שעשיתי סרטון, למה שמעו אותי ככה. כאלה. כי בסרטון, כן. כי אני עוד הייתי מהאוזניות ולא ממיקרופון עם זרוע סקיבדי טוילט. גם שלך עם זרוע? כן. כמו של ירין? לא, לא כמו של ירין. אתה רוצה לבוא? אי אפשר, אתה כבר הולך עוד מעט. כן, נכון. עוד שעתיים. לא, פחות. באמת? כן, אמרת נכון. אפשר לרקוד את זה, יו. די. זה לא ריקוד נדיר בעצם. חשבתי זה הריקוד הזה הנדיר שיש לי. איזה? לרקוד? לא, לא פה. באסון תלך אחריי. אחריי? זה אתה בורח. אם אני הולך הצידה זה... מה? עוצר את זה. כן. מה את מחפשת? איפה דניאל? אוקיי. למה תמיד במקומות של לא, לא, אני בר. אני גם. זה מקום יותר גבוה. לא, אבל זה לא המקום עם המילה. זה לא עם המקום של הפיצוץ. אני יודע. מה זה הלמה הזאת? אני עדיין לא מבין. זה לא מה שאתה מתחבא בה. נכון. אמא לחבר'ה, אני מפחד מהאנשים פה. למה הם טובים? נכון. היא רק התחילה העונה, ברואי. כן, אז כולם ברנק שלנו. שלך כאילו. איפה נחתת? בהר. איפה שאתה רצית. לא, נחתתי בשני. לא היה שם נשק. אני יודע. אז הלכתי למקום אחר. בוא אליי. כן, טמפי הטמפון. בוא אליי. איפה אתה? סמן לי איפה אתה. אני פה. איפה? סמן. שוב, 300 מטר ממני. תקרב אליי כבר. ננסה לצאת מהמנהרה. רגע. אתה במנהרה סודית? כן, לא יודע איפה אני, נתקעתי פה. הנה, פה יוצאים.
לבוא אליך עם 2 שוק אויבים? כן, כן. יש פה מישהו. ברחת. איפה אתה? יותר קרוב, אפילו... סמן. רגע, אני בדרך. סמן. מה? עם 2 שוק אויבים התקדמת רק 100 מטר? כי זה לא יודע למה זה נתקע לי ברכב. קיבלתי להם על הרכב, עכשיו יש עוד רכב, אז בוא נראה אם הרכב מחובל, כי הוא מחובל, אי אפשר. מה, יש עליך אנשים? לא, קיבלתי להם ברכב לאנשים, סתם כאילו מי שיבוא. יש לך שדרוג לרכב? איזה מהם? טסלה כאילו. כן, ושמת אותה? כן. יאללה בוא. מה אתה עושה? לא, חשבתי שאתה רוצה שזה. שתיכנס, כן. אבל- שאני אשים. לא, חשבתי אין לך, אם לא היה לך הייתי נותן לך. כי- פה אין לי. מה, אתה רציני? היית אומר. זה אתה שמת את הרכב. כן, אבל בגלל שאמרת שיש לך טסלה. כאילו חשבתי אז פה. אני יכול להפוך להיות בוט. כן, נכון, לא ידעת? זה לא נותן. מה? איך נכנסת בו? הנה. יאללה בוא נהיה בוטים. תהיה עם איזה נשק של... סנייפר. תהיה כזה, לא עם זה. תלך כמו בוט גם. יאללה בוא תעלה. יאללה, תלך כמו בוט. אפשר ללכת כמו בוט? תלחץ על T. מה? לא, הורידו את זה. אבל הנה. מה? אתה הולך כמו בוט? לא, אני לא יכול. הנה. גם הם... הם הולכים... מה, הצלחת? לא. נראה לי אי אפשר העונה. אני גם חושב, בסדר, יאללה בוא. הלכתי להביא את הטסלה. לא, כן. אני לא מבין מה זה פה. איפה אני עושה בוסט? בשיפט. מה זה פה, טנק? עוד טסלה, קח את הטסלה הזאת. שים לי את הלבורגיני. איפה? פה, אני רוצה את הלבורגיני. אתה יכול לשים לי? כן. לא. סתם. יש. לא, תעלה. הנה. בוא נחפש לך גם לבורגיני. מה אחי? הנה לבורגיני, בוא. השבטת לי גלגל. לא השבטת. זה שלי. וואי, איזה חנייה. בוא נראה אותי חונה, זוז. ריברס. וואו. יאללה, סע. זה איפה? בוא על הכביש אבל תיסע. אליי. לפני נתיב. כן, בוא ניסע כאילו אנחנו במציאות. זה, אי אפשר. מתקנים פה. פה אי אפשר. אז עברתי פה. אני נוסע כאילו זה בכביש מהיר, עשיתי עקיפה. איפה אתה? אני בכביש.
בגביש. גם אני. לא, אבל אתה לא מאחוריי. אני ביהודיה. אני בגביש 2. הנה זהו, אני גם אתה גם בגביש. כן. אוי, איזה קפיצה. מה זה? לא! פרוץ שם, 3, 2, 1 פרוץ. מה אתה עושה? לא, מתפרק לי הרכב. תעלה אליי, תעלה אליי. תעלה אבל. וואי, אתה לא יודע לעשות כלום. לא, בוא כבר. עליתי. כמה זמן? עכשיו פרוץ אותם, יאללה. 1. מת? 38, יש לו עוד קרץ. 1. יש עוד? יש עוד. כן. משם, עם הסנייפר. מת? מה? מה? יש שתי סנייפרים. אתה רציני? יש שם 2 וסנייפר, תזהר. 2. איפה? שם בערך. סמן. על הגג. יו, אבל היית מסמן לי. אביאל. סימנתי והם כבר לא עברו לגג. סימנת, אתה לא יודע לסמן. כי חיפשתי אותם, הם עברו כבר לגג. תעבור לסוני. אתה לעבור, צוחק, די, נו. אתה גרוע. לעבור. לא יודע. טוב, יאללה חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה, ביי.